שלום ילדים, היום נספר לכם משלים נפלאים שמהם נלמד מסר לכל החיים. אתם יודעים ילדים שאתם לא סתם ילדים רגילים? אתם הבנים של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם יותר חזק ממה שאבא אוהב את בניו, והוא נותן לכם המון מתנות. אתם יכולים להגיד לי אילו מתנות אתם מקבלים כל יום ממלך מלכי המלכים? בית, אחים ואחיות, עיניים רואות, ואוזניים שומעות, ממתקים, וגם הרבה משחקים. והכי חשוב, השם נתן לנו את התורה הקדושה. ובתורה יש המון מצוות, ועל כל המצוות אנחנו מקבלים שכר נפלא. וגם אנחנו נהיים טובים יותר. יפה מאוד ילדים. גם אם נדבר על כל הטובות שהשם עושה לנו במשך שנים, לא נוכל לספר על כולם. ובאמת, אנחנו צריכים להיות מאוד מאושרים. ילדים, האם אתם תמיד שמחים ואף פעם לא מתלוננים? לצערי, יש ילדים ואף מבוגרים שלא תמיד זוכרים עד כמה הם צריכים להיות שמחים, ואפילו מתלוננים על דברים בכלל לא חשובים. על ילד אחד שתמיד התלונן, אספר לכם במשל הבא. הנסיך המפונק. היה מלך גדול ועשיר. ולמלך היה בן יחיד. המלך מאוד אהב את בנו, ורצה מאוד שהנסיך יהיה שמח ומאושר. איך אוכל לשמח את בני היקר? חשב המלך כל הזמן. כיצד יגדל ויהיה מאושר? ובאמת, לנסיך היה כל טוב שבעולם. היו לו ארונות מלאים בבגדים יפים, וחדרים שלמים של משחקים. כל יום הוא נסע במרכבה המלכותית לטיולים מעניינים. ליד הנסיך הסתובבו משרתים זריזים, שהיו מוכנים לעשות בשבילו כל דבר שביקש. אם רצה לשתות מיץ, מיד היו מגישים לו קנקן מלא מיץ טרי. אם רצה לצייר, מיד היו נותנים לו קופסה עם מאות עפרונות צבעוניים. ילדים יקרים, אתם בטח חושבים שהנסיך היה הילד המאושר ביותר בעולם. אבל באמת, הנסיך לא היה שמח. הוא תמיד היה לא מרוצה. כל הזמן הוא הרגיש שלא נותנים לו מספיק. למה המרק מלוח מדי? ולמה דווקא היום יש גשם? אני רוצה לאכול כל היום רק גלידה. למה לא נותנים לי? כך התלונן הנסיך. אביו המלך היה עצוב מאוד. הוא לא ידע מה לעשות כדי שבנו יחייך וישמח. יום אחד חשב המלך על רעיון נפלא, כיצד יוכל לשמח את בנו היקר. רק לפני כמה שבועות הגיע לארמון אומן, אדם שיודע לתפור קישוטים נפלאים על בגדים. המלך החליט לבקש ממנו לתפור לבנו הנסיך מעיל מקושט ומפואר שאין כמוהו בכל העולם. האומן התחיל מיד בעבודה.